בוקר טוב, שבוע טוב. כן, אנחנו ממשיכים מסכת תענית. באמצע הסיפורים על רבי חנינא בן דוסא, לא פחות. כל מעשיותיו של רבי חנינא בן דוסא. אז מה אמרנו? שהיו לרבי חנינא בן דוסא עיזים. ובמסגרת העיזים האלו באו אליו טענות שהם פוגעים ברכוש של האנשים. שהעיזים נכנסים לגינות ואוכלים להם. ואז מה? ואז הוא אמר, אם זה נכון, אז יאכלו אותם דובים, ואם זה לא נכון, אז כל עז תביא בקרניה דוב. וכך היה. אבל מה שמפריע לגמרא, זה ריבונו של עולם, מאיפה היו לו עיזים? מניין היו לו עיזים? הרי מה היה לו לאכול? מה הוא אכל כל הזמן? חרובים. איך הגעת לעיזים? זה כבר מראה על מצב כלכלי לא רע, שיש לך עיזים? מאיפה היה לו עיזים? זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, שאולי יותר קשה, מאיפה היה? לא יודע. מצב הרחוב. יכול לקרות. אבל איך מותר לגדל? הרי למדנו, אין מגדלים בהמה דקה. תודה. אין מגדלים בהמה דקה בארץ ישראל. אסור. בגלל הסיבה הזאת, בגלל שהבהמה דקה, מאוד קשה לשמור עליה. והיא תמיד מתגנבת לחצרות, מתגנבת לשדות. כן, מאוד קשה. אז אסור לגדל בהמה דקה בארץ ישראל. מה? מקריבים? נכון, מקריבים? תביאים מחול? ממואב, היו מביאים ממואב. כן. אני חושב שגם כתוב, יכול להיות, אם אני לא טועה בהלכה, אם הוא באמת לא נותן להם לצאת בכלל, יש לך דיריזים, לא נותן להם לצאת, בסדר? אם הם מתחילים להסתובב, זה בעיה. אז מה התשובה? איך הוא גידל? אמר רבי פנחס, הסיפור היה ככה. מעשה ועבר אדם אחד על פתח ביתו, הניח שם תרנגולים, ומצאתה אשתו של רבי חנינא בן דוסא, ואמר לה, תודה, ואמר לה, אל תאכלי מביציהן, וירבו ביצים ותרנגולים. אמר, זה אבדה, אני שומר אבדה. בינתיים עוד ביצים ועוד תרנגולים ועוד אפרוחים ועוד ביצים. מה קדם למה? לא יודע, ביצה התרנגולת, פה התרנגולת קדמה לביצה, אבל נהיה שבט שלהם לעין הרע. והיו מצערים אותם. כמה אפשר? ומחרן וקנה בדמיהם עיזים. שיותר קל להחזיק אותם, זה לא מתרבה בלי סוף, כמו תרנגולים. ברוך אתה יודעים, אלוהינו מלך העולם שהכל יהיה מדברו. אנחנו בקפה עמוד א'. פה גמרות, מי שרוצה. אז פעם אחת עבר אותו אדם שעבדו ממנו התרנגולים, ואמר לחברו, כאן הנחתי התרנגולים שלי. שמע רבי חנינא, רבי חנינא יושב בבית, ושומע בן אדם שמספר על העבדה שהוא איבד כאן. אמר לו, יש לך סימן? אמר לו, כן. נתן לו סימן ונטל את העיזים, והן הן עיזי דעת תדעו בבקרניו. זה בכלל היה עיזים, אלו לא היו העיזים שלו, אלו העיזים שהוא מצא. מה? שמר אותם? אני חושב שברגע שהתפרסם הסיפור, הרבה אנשים איבדו, פתאום איבדו דברים ליד הבית של רבי חנינא. משתלם. אתה שם שם תרנגול, מקבל בחזרה עדר של עיזים, לא שווה? שווה? כן? מישהו, לא, זה לא הלוואה, אבל מישהו מטפל לך בדברים בחינם. כן. הרי זה מזכיר את הסיפור על אותו אדם שהיה לו ביצה. איזה עני אחד הייתה לו ביצה. עד שהוא השיג ביצה אחת. ואז הוא התחיל לחשוב מה הוא יעשה עם הביצה. אני אדגיר אותה ותצא מזה תרנגולת ויהיה עוד ביצים. וגם הם, לאט לאט יהיה לי ככה לול שלם של תרנגולים. אני אמכור אותו, אני אקנה
מערכת של לולים, ואז אני אמכור את המערכת של הלולים, ואני אקנה עיזים, ואני אמכור את העיזים, ואני אקנה פרות, ואני אמכור את הפרות, ואני אקנה זה. תוך כדי זה שהוא ככה מדמיין מה, איך הוא יהיה רוטשילד של המדינה. נפלה לו הביצה ונשברה, וכל החלומות עלו בתוהו. כן. עם רוב חלומות, אדם לא שם לב מה שיש לו ביד בכלל. יפה מאוד. רבי, עוד סיפור על אחד מהחכמים שהיה מאוד עני, מאוד עני. רבי אלעזר בן פדת. סתם רבי אלעזר בתלמוד זה רבי אלעזר בן פדת. דחיקה למילתא, טובה. היה לו ממש ממש דחוק, הפרנסה. עבד מילתא, ולא עבד למידי למיתעם. הוא עשה הקזת דם. הם היו עושים הקזת, זה היה רפואה קלאסית, כמו אקמול. היום יש אקמול, אפטלגין, זה מה שהיה. כל אחד שהיה לו בעיה, עושה הקזת דם. עושה איזשהו פצע בכתף, שואבים דם. זה היה הרפואה. אז הוא עשה את הרפואה הזאת, כי זה לא עולה, כי להוציא דם זה אפשר בחינם, להוציא לך דם אפשר בחינם. אז הוציאו לו את הדם, אבל חייבים לאכול משהו. גם היום, כשאתה תורם דם, אתה חייב לשתות משהו. מה? כן, ככה נתנים. פעם נתנו פה טרופיות, עשו פה התרמה אדם, נתנו טרופיות. כל אחד קיבל טרופית. אבל אתה לא יכול לקום מיד. אתה יכול לקבל סחרחורת, עכשיו כמה זה? זה חצי ליטר. תרומה אדם זה חצי ליטר. זה לא כל כך הרבה. לא הרבה, אבל עדיין. יש סחרחורת לפעמים, אדם קם... מה? שם יכול להיות שהם מוצאים הרבה יותר. הקזת אדם שם, זה יכול להיות שהם מוצאים הרבה יותר. חייבים לטעום, חייבים משהו להכניס לפה. ולא מצא שום דבר. קפה עמוד א' באמצע עמוד, לא מצא שום דבר בבית, הבית ריק, כלום. במקרר, בפריזר, בארונות, שום דבר. אין מה לאכול. אז מה הכניס לפה? בסוף מצא איזשהו חתיכת שום. שקל ברא דתומא, בן של שום, איזשהו שן של שום, והכניס לפה. וכמובן שזה רק עושה יותר גרוע. חלש ליבי, ונעים. חטף איזשהו חולשה, איזשהו אילפון, ונרדם. מרוב חולשה. טוב, בינתיים עובר הזמן, הוא לא מגיע לבית המדרש. אז הוא לרבנן לשיעול לבי. למה הוא לא הגיע? מה קרה? חזי הוא, בדיוק כשנכנסו לבית שלו, ראו אותו דקבחי בחייך, ונפק צוצית הדנורה מהפוטה. הוא מחזה מאוד מוזר, מתוך שינה הכל. הוא צוחק ומחייך ובוכה. יש כאלה שמתוך שינה זה קורה להם, צוחק, בוכה. אבל מה שהיה הכי מעניין, שיצא לו ניצוץ של אש מהמצח. לא היה שם שום שקע באזור, אז תגיד שזה קשור, חשמל סטטי. כן. היה איזה מדען רוסי פעם, שכל לילה היה קושר את עצמו למיטה. הוא אמר, לך תדע, אולי באמצע הלילה פתאום חוק המשיכה יתבטל. ואז אני אמצא את עצמי מרחף באוויר. בקיצור, אז הם יעירו אותו. האמת, הם לא יעירו אותו, הם חיכו שהוא יתעורר. כי איתה... אמרו לו, מיתה מקבחית וחייך. תספר לנו מה היה כשישנת. אמר לו, תשמעו, לא פחות ולא יותר. הקדוש ברוך הוא דיבר איתי, ברור העולם דיבר איתי. תאווייתי ומי הקדוש ברוך הוא. ואני אמרתי לו, ריבונו של עולם, די, אני לא יכול. עד מתי אצטער בעי אלמה? תראה איזה מצב. אפילו משהו אחרי הקזה לא היה לי. עד מתי אני אצטער בעולם הזה? ואמר לו, אלעזר בני, ניחא לך דאבחי לאלמה מרישא, אפשא דמתיילדת בשעה דמזון. קודם כל הוא אומר לו, תשמע. זה כמו שהגמרא אומרת, שבא נחם המזוני, לא בזכות התליה, אלא במזל התליה. זה יסוד גדול. כמה אומרת את זה? כן. שהנושא הזה של בא נחם המזוני, זה לא חייב להיות עניין של זכויות, של עונש, של שכר. יש אנשים שהמזל שלהם זה עניות, או המזל שלהם זה עשירות, ככה זה בנוי, וזה לא הולך להשתנות. אמנם, יש גם מהלך אחר, יש מהלך שישראל מעל המזל. יש גם כזה דבר, אז התפילות יכולות לשנות. אבל לפעמים אדם מתפלל, ולא משתנה. אז מה הפשט? למה
מה, לא שמעו את התפילות שלו? זה המזל שלו. זהו, גמרנו. מה אתה יכול לעשות? עכשיו, מזל, חשוב להדגיש, מזל זה לא מכונת המזל. כאילו זה כזה, זרקו מספרים ויצאת... זה דברים מאוד עמוקים בשורשי הנשמות. זה הכוונה מזל. מזל, כל אדם יש לו שורש נשמה, והשורש נשמה הזה יש לו תפקיד ויש לו ייעוד ויש לו כלים שבאמצעותם הוא מקיים את, את, את תכליתו בעולם. ואחד הכלים שלו זה כלי השירות, אחד הכלים שלו זה כלי עניות. וזה לא קשור, כן, וזה בכוונה, זה לא משהו שזה יצא בטעות. זה לא מה שאנחנו קוראים מזלות, היה לו, היה לו מזל. מזל זה משהו, זה לשון נוזל, כתוב שזה לשון נוזל, זה מגיע ממקומות מאוד גבוהים. בשורש הנשמה, כמו שכתוב, למשל, שאיזה אישה יהיה לבן אדם, זה גם מכריזים עליו 40 יום. זה גם סוג של מזל. הגמרא אומרת, זה לא תלוי בזכויות. לא תלוי בזכויות, זה תלוי במזל. אלו דברים מכבשונו של עולם, שאין לו בכלל תפיסה מאיפה זה מגיע. וכמו שמשה רבנו, כן, אמר שהקדוש ברוך הוא שהוא לא מבין, ומה שהם אמר לו, שתוק, ככה אתה מחשבה לפניי. יש דברים שאתה לא יכול להבין, זה הרבה מעבר לאופק שאתה רואה. זה נמצא גבוה, גבוה, גבוה. זה הכוונה מזל. חשוב להדגיש את זה. אנשים לא יחשבו, טוב, אז אני במזל של עניות, או במזל של דברים אחרים. וואי, נדפקתי, כאילו, יצאתי במזלות, יצאתי, הכרטיס שלי לא היה כרטיס טוב. לא ניחשתי טוב את המספרים. זה לא הכוונה. יש פה זה משהו מאוד עמוק, שבעולם האמת כל אחד יבין למה זה היה תפקיד שלו ולמה זה לא. אבל זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, אתה בעולם הזה נמצא במזל של עניות. ככה זה בנוי. העולם הזה בנוי בצורה כזאת. אתה רוצה? שאני אהפוך את העולם ועברה אותו מחדש, אולי לפי איך שזה יסתדר אז, תוכל לקבל תפקיד אחר. אמר לו, אמר לו, ריבונו של עולם, טוב, זה גמרא מאוד, מאוד מחודשת, מה? אז אמר לו, כולי אי ואפשר? מה, זה לא בטוח גם? אמר לו, תגיד לי, החיים שלי כבר עברתי רוב או לא עברתי רוב? אמר לו, עברת רוב כבר. אמר לו, אם ככה, נו, כמה כבר נשאר? יאללה. נסבור עוד קצת. ונגיע לעולם השכר, לעולם השכר, לעולם שכולו טוב. אמר לו ככה, אמר רבונו של עולם, כל הכבוד. והיאגרא דאמת לו, בהנה יאיבנה לך לעם, דעתי תלסרי נהרתא דמשחת עפר סמן. אתה תקבל בעולם האמת, על זה עצמו שככה... 13 נהרות עפר סמן. מה זה נהרות עפר סמן? מה זה עפר סמן? זה בוסם, זה לא הפרסמון שלנו, זה צמח שהיה בעין גדי, וידעו להפיק ממנו בוסם מאוד מאוד יקר, היום לא יודעים איך לעשות את זה. זה סוד מקצועי. מישהו היה בעין גדי, בעין גדי היה, יש שם, היה בית כנסת של הקהילה בעין גדי לפני 2000 שנה בערך, ויש היום את הפסיפס שהיה ברצפה, מאוד מעניין, אפשר לראות את זה. כתוב שם קללות נמרצות למי שיגלה את סוד המקום הזה. כך כתוב שם. הם כתבו את זה, כל אחד שיחס לבית כנסת רואה את זה. מה זה סוד המקום? מה זה סוד המקום? זה סוד הפקת הבוסם הזה של הפרסמון, שזה הסוד המקצועי של המקום. רק מאנגדיה היה. זה, כן. מי שמגלה את זה, אוי ואבוי, הוא ירוס לנו את הפרנסה. כי ברגע ש... כמו שהיה בסין. בסין היה להם מונופול על המשי. שנים דרך המשי, היו מביאים, הולכים להביא משי משם, עד שפעם אחת מישהו הבריח ביצים של תולעי משי, וגמרנו, הרסו להם את כל השליטה, כן. אז... מה? טוב, שם זה סתם בלוף. עשו, אתה יודע, עשו מסדר טעימות, עשו לאנשים בדיקה, ואף אחד לא ידע להגיד מה קוקה-קולה, מה פפסי, או שידעו להגיד שזה יותר טוב, זה הרבה מוטו, הרבה מוטו. אבל אתה יודע, אחד מהרבותיי, הרב משה שפירא זצ"ל, הוא לא היה שותה קוקה קולה, אתה יודע למה? הוא מאוד מאוד כעס על קוקה קולה. למה? על הסלוגן שלהם, מה הסלוגן שלהם? טעם החיים. הוא אמר, לא מסוגל לשתות כזה דבר. להגיד על מים של סודה וסוכר שזה טעם החיים, זה עלבון לחיים. זה החיים של בן אדם, תגיד אתה נורמלי? טעם החיים! מה טעם החיים? כושר קוקה קולה? הם משיגים את היד. מה? זה בושה. מה זה אומר? זה שמצליחים, זה אומר שהסלוגן שלהם צודק. זה אומר שאנשים, זה אומר שאנשים הם מאוד מאוד פשוטים, כן. אומר, אני לא מוכן לשתות, לא מוכן לשתות כזה דבר שאומרים על כוס שתייה שזה טעם החיים. כן, באמת. שמעתי את זה מהרב אלבז.
חושבים שטעם החיים זה קוקה קולה, טעם החיים זה התורה. מה זה החיים? מה זה? החיים של בן אדם זה בשביל לשתות משהו מתוק? בסדר, זה נחמד, אבל מה... איך אפשר לקחת ולשעבד את החיים? הדבר הזה, זה פשוט הזוי. פשוט אלבון, אלבון לאדם. לאדם, למין האנושי. זה טעם החיים. טוב, לך תתווכח. זה פרסומת. זה הכל פרסומת. מה הייתה הכוונה? הכוונה הייתה שישתו כמה שיותר, הם ירוויחו יותר. לא את זה, אתה הלכת את זה... זאת מחאה, מחאה. מדי עמוק. מותר שיהיה מחאה. מחאה? בסדר. זה לא התכוונו את מה שאתה אומר. טוב, אתם יודעים מה אמרתי על פרשת שבוע? אמרתי שכוח, ידוע, כוח היה קמפיינר מספר אחד. בפרסומת וקמפיינים, אם באמת, אם הוא היה מריץ מישהו, היה זוכה בטוח. איך הוא ידע איך לבוא? אמרתי לכם, ה-250. אמרתי לכם את זה. ה-250, הוא הלביש אותם, הלביש אותם בתליטות, שכולם תחילת, ואז הוא בא למשה, ואמר לו, תגיד לי, ככה מול כולם, מה, אדם שיש לו תלית רגילה, מה הוא צריך לשים שם? אמר לו, פתיל אחד תחילת. יפה, יפה הרב. ומה הדין אם הוא יהיה לו תלית שכולה תחילת? מה הוא צריך לשים שם? גם צריך. אמרתי, תגיד לי, יש טעם בדבריך? באמת יש טיפת היגיון. אם פתיל אחד יכול לפתור תלית שלמה, אז תלית שכולה תחילת כן, לא תפתור, אז כולם צחקו. כולם, מה זה? קורח פה מטפל בעניינים. כולם צחקו, איזה בדיחה. עשה ממשה רבנו צחוק, בסדר? אני שואל שאלה פשוטה. למה הוא היה צריך להלביש את כל האנשים האלו בתליתות שכולה תחילת? אתם יודעים כמה זה עולה? אתם יודעים כמה זה עולה? זה יקר נורא. תחלת זה דבר שמפיקים מחילזון, זה מאוד מאוד יקר. הגמרא אומרת שזה נורא יקר. זה יותר יקר מזהב אפילו. אתה יודע כמה עולה לעשות בגד שלם של תחלת? זה עון עתק, עון עתק. בסדר, קורח היה לו. אבל לא חבל, יש לך תקציב המפלגה. תקציב המפלגה, תקציב המפלגה אפשר לעשות שלטי חוצות אולי, דברים אחרים. אמר קורח, אני אגיד לך מה. הרי אתה יכול לבוא למשה. למה צריך להלביש אותם בתלית? אתה יכול לבוא למשה לשאול אותו, מה הדין תלית שכולה תחלת? וגם תוכל להצביע על החוסר היגיון בדבריו. למה אתה צריך להלביש אותו בפועל בתלית? איפה להמחשה? תשובה, תמונה אחת שווה 1,000 מילים. זה היסוד שקורח ידע. השור הזה, ההצגה הזאת הכי טובה בעיר, ש-250 אנשים עם תליתות, וואו. וכולם באים למשה בשיירה ארוכה. כן, וכל אחד עם זקן כזה וזה. אבל אחד שאל גם. תגיד לי, אם אתה היית, תענה לי בכנות אבל, בכנות. תענה לי בכנות, גם אתה יוסי, תענה לי בכנות. אם אתה היית אז בדורו של קורח ומשה, אתה בטוח שהיית בצד של משה? לא הבנתי. בוא נגיד, אני יהודי פשוט. אני יהודי פשוט, אני יהודי פשוט בדור המדבר. שנייה, אני אסביר את השאלה. אני יהודי פשוט בדור המדבר. אני רואה הגדולים רבים ביניהם. מצד אחד משה, בסדר משה, מצד שני קורח, לא היה קטלקניה. ויש איתו 250 ראשי סנהדראות. כל אחד מהם זה ענק. מה אני הקטן יכול לדעת? מי צודק? מה אני הקטן? מה אני מבין בכלל? איך אומרים? אני יודע מאלף עד יוד. אבל גם הוא יודע את זה. יפה, אבל גם קורח יודע את מה שאתה אומר. אתה מכיר את הטענה הזאת? כל מה שתסביר לי, גם הם יודעים. ובכל אופן הם אומרים שהוא לא צודק. ה-250 אלה ראשי סנהדראות, הם גם יודעים את מה שאתה אומר. מה, הם לא היו... אז מה? ובכל אופן הם טוענים שמשה רבנו לא בסדר. אז איך אני בתור אדם פשוט יכול לדעת עם מי האמת? איך אני אמור לדעת? מה הכלים שלי? אומרים תשובה פשוטה מאוד. דבר אחד אפשר להתווכח. איפה נמצאים דתן ואבירם? איפה שנמצאים דתן ואבירם, אתה תהיה עם הצד השני. אלה העבריינים. איפה הם נמצאים? אלה הפוחזים. אלה שהם אנרכיסטים. אלה שהם נגד. תמיד נגד, נגד. איפה הם נמצאים? זהו. אז אתה כבר אמור להבין לבד. איפה שדתן ואבירם נמצאים, סימן ששם נמצא השקר. זה יסוד גדול. אבל זה לא פשוט, לא פשוט בכלל. אתם יודעים, הפסוק הכי קשה, לדעתי הפסוק הכי קשה בפרשה ובכלל בכל החומש, אתה יודע מה הפסוק הכי קשה לדעתי? אחרי כל הסיפור שקורח, שהוא בעלה אותו והכל, לא נגמר, חשבתי שכולם יבואו ויפלו ויבקשו סליחה, יבקשו סליחה, ינשקו את הרגליים של משה. לא!
נו, מה זה סליחה? אתם עמיתם את עם השם. תגיד לי, אם אני הייתי משה, אני הייתי מתפטר על המקום. די כבר, נו, מה? מה צריך לעשות עוד? תגיד לי, מה? משה רבנו אומר, אם בריאה יברא השם, והראה לכולם, וכל העם נסו לכולם, כי אמרו, פן תבלענו הארץ. ויש להם את החוצפה, אחר כך נבוא להגיד, אתם הייתם את עם השם? מה הפשט בזה? עכשיו אמרנו, יש כלל, אמרנו את זה גם פעמים. התורה לא מדברת על טיפשים. התורה מזכירה רשעים, אבל לא טיפשים. זאת אומרת, אם באמת זה דבר שחסר טעם, התורה לא תזכיר טענות של אנשים סתם ליצנים ומוקיונים, כן? מה זה אתם עמיתם את עם השם? סתם פשט. אתם עמיתם את עם השם הכוונה, אומרים למשה... מי, מי, או מי, מסודה. תודה. תגיד לי, אתה משה. תמיד אתה לימדת זכות. תמיד אלימת את הזכות, כן? עכשיו כתוב שהקדוש ברוך הוא מקפיד על כבודם של הצדיקים, כך כתוב בחז"ל. הקדוש ברוך הוא מקפיד על כבודם של הצדיקים יותר מעל כבוד עצמו. מניין למדנו את זה? אומר המדרש, למדנו את זה מירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט עמד והיה עומד והיה מקריב על המזבח לעבודה זרה. האם קרה משהו? לא קרה כלום. עולם כמנהגו נוהג, השמש זרחה, הגשם ירד, הציפורים צייצו, הכל בסדר. לא קרה שום דבר. ברגע שהוא בא וניסה לפגוע בנביא, יפשה ידו. מה למדנו? שהקדוש ברוך הוא מקביד על כבוד הצדיקים יותר מעל כבודו. הם אמרו למשה ואמרו, תודה רבה, הקדוש ברוך הוא מקביד על כבודכם יותר מה שהוא מקביד על כבודו. וכיוון שאתה דרשת עונש, אז השם נתן לך. אבל אם היית מבטר, אז הוא היה מבטר. אתם עמיתם את מה שמה הכוונה? למה הלכתם איתם במידת הדין? מה זה הדבר הזה? בלעתם משפחות שלמות בתוך האדמה, תודה. השם אמר, אין בעיה, אם אתם דורשים אתם תקבלו, אבל אתם גם יכולים להגיד לא. לכן, זה דברים באמת מדהימים. בוא נמשיך. גם על משה אמרו שהוא הולך עם אשת איש, כן. אם כן, על זה התורה בכלל לא מזכירה את זה, ורק במדרשים אומרים לו. אז איך זה, זה יותר גרוע בכל דבר אחר, בכל מקום לקדוש. ויקנו למשה במחנה, לארון קדוש השם, נכון. הגמרא באמת שואלת, הגמרא שואלת, כתוב, אין אדם חושדים בו, אלא אם כן יש בו. שואלת הגמרא, אז איך זה יכול, הגמרא שואלת על משה רבנו. כן. אז איך זה יכול להיות שמשה רבנו חשדו בו, מה? אנחנו יודעים שלא היה בו. אז הגמרא אומרת לו, כי שם זה היה להכעיס. שם זה היה נגד, זה משהו אחר. יש לו שונאים. היה לו שונאים, לכן זה משהו אחר. אנחנו חושבים שאם היינו בדור המדבר, אתה יודע מה זה לראות את משה רבנו? זה, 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 זה. כתוב בספרים שכל בן אדם ששמע את משה רבנו מדבר, היה לו בחינת נבואה. כיוון ששכינה מדברת מתוך כבודו של משה רבנו, כל מי ששמע את משה מדבר, זה כאילו שהוא שמע את הקדוש ברוך הוא מדבר. זאת אומרת, בשביל לשמוע את משה מדבר, אתה צריך להיות נביא. כמו לשמוע את השם מדבר? אז ברור. אז איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? הגמרא מספרת גם שכשמשה רבנו היה עובר, כתוב, והביטו אחרי משה. ועמדו איש פתח אוהלו, הגמרא אומרת, התורה אומרת, כן? והיה כבוא משה אל אוהל מועד, ועמדו כל העם איש פתח אוהלו, והביטו אחרי משה עד בואה האוהלה. אומרת הגמרא, היו שתי קבוצות. היה קבוצה שכל אחד לקחת, קרא לבן שלו, בוא סתכל למשה, בוא. אשרי מי שרואה את משה. איך אומרים, בעולם הבא לא בטוח שתראה אותו, אז תראה אותו לפחות בעולם הזה. ויש כאלה שאמרו, בוא תראה אותו, תראה שם. כמה הצוואר שלו עבה, כמה ירחיים שלו שמנות. מאיפה כל הכסף? מאיפה? אני שואל אותך, מאיפה? מאיפה כל האוכל שהוא אוכל? הכל משלנו. עכשיו, זה אומרים על משה רבנו. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? כשרוצים להעמיד על מישהו, לא יעזור. בוא נמשיך. עומד הגמרא. איך זה יכול להיות? אתם טענה. ניסיתי קצת להסביר את זה. אמרתי, הם לא טיפשים. היה להם פה טענה. הטענה שלהם הייתה שמשה רבנו טבע עונש, ובגלל שהוא טבע את העונש, אז הוא קיבל. באמת לכל אורך הדרך, תמיד משה רבנו מהצד המלמד זכות, לא? כשהקדוש ברוך הוא רוצה להעניש, אז משה מתנפל, משה מוותר, פעם ראשונה בהיסטוריה, שמשה דורש עונש. מה זה הדבר הזה? למה אתה דורש את העונש? מה, אתה לא יכול לוותר? מה זה? תמיד אתה מסנגר, תמיד אתה מבטל את הגזרות, ופה הקדוש ברוך הוא לא רוצה להעניש אותם. אתה אמרת, תעשה להם ככה ותעשה להם ככה. יש פה טענה מסוימת, לא? נכון, זה לא פשוט.
זה נקודה מאוד חשובה. אנחנו לפעמים חושבים, אם רק היינו אז, היינו ודאי בצד הטוב. לא בטוח, אנחנו לא יודעים. לכן צריך תמיד לדעת שהחוכמה הגדולה בדיוק, זה לעמוד בניסיונות שלנו, לא לחשוב על הניסיונות של אנשים אחרים. הלאה. אומרת הגמרא, אז הוא אמר לו, אתה תולך כבי 13 נערות הפרסמון. עכשיו כמובן, מה זה נערות הפרסמון? נערות הפרסמון זה משל, כן, זה משל. כי אני אשאל אותך עוד שאלה, מה יש לי מ-13 נערות הפרסמון? חי, ו-12 לא מספיק לי, מה, אני יכול להתרחץ? מה, תגידי, מה עושים עם אחד? כן, היה איזה אדמור שהיה לו בניין ענק ולא היה לו חסידים. אז אמרו שהוא אמר, אני אתן חצי בניין למי שיגיד לי מה לעשות עם הבניין, עם החצי הראשון. מי שיסביר לי מה לעשות עם החצי הראשון, נתן לו את החצי השני מתנה. תסביר לי מה עושים עם נערות הפרסמון, מה קופצים ראש, נו, ואז מה? אז אפשר גם עם אחד. כמובן, זה הכל משלים. העולם הבא של עם ישראל זה עולם הבא לא גשמי, לא כמו אצל הגויים. אצל הגויים, העולם הבא זה עולם גשמי. כי פרט ודיגלת, זה מאנגת בו. כל נהר, עכשיו אל תגיד נהר, זה כמו איזשהו נהר קטן. כל נהר כמו פרט וחידקל. אמרי לקמי, היי ותו לא? תראו מה זה. אומר רבי אלעזר בן פדת הקדוש ברוך הוא, במקום להגיד לו, וואו, אומר לו, מה, רק 13? זה חשבתי יותר. אמר לי, ולחברך מה יאיבנה? אתה לא יכול לגמור את כל מה שיש בקופה, מה, כל הפרסמונים של העולם, אתה תיקח את הכל. מה אני אשאיר לחברים שלך? אז מה עונה לקדוש ברוך הוא? סליחה? מה, אני מבקש ממישהו שיש לו הקבלה? מה, אתה לא יכול לתת... מה כן? אמר לי, ואז הוא נתן לי ככה, נתן לי פליק, פליק עם האצבע, ככה. ו... אמר לי אלעזר ברי, גירי בך, גירי בך. כמו שמשתעשים עם ילד קטן. איזה חוכמה. אתם יודעים, לפעמים הילד הקטן מתחצף לאבא ואמא, אבל הוא אמר את זה בכזה חוכמה, שהם נהנים מזה. אני אמרתי פעם לילדים שלי, אמרתי, אם אתם רוצים להתחצף, לפחות תעשו את זה עם איזושהי חריפות, לא סתם, לא סתם. תגידו איזה משהו מעניין. כן. כאילו אני שולח בך חיצה. כן, אבל הכוונה בדרך בדיחה. בדרך שחוק, בדרך תענוג. טוב, כמובן, הדברים פה סתומים וחתומים. סתומים וחתומים, מה בדיוק היה פה, מה השקלא וטריא בין הקדוש ברוך הוא לרבי אלעזר בן פדת, אנחנו לא יודעים. אנחנו לומדים את הגמרא לפי פשוטה, ויום אחד בעזרת השם נבין גם את העומק. הלאה, רבי חמא בר חנינא, אנחנו בקפה עמוד א' למטה. רבי חמא בר חנינא, גזרת ענית ולא אתה מיתרא. אמרו לו, אבל אוויר, אם אין מזגן אז צריך את האוויר. אמרו לו, והראה רבי ישוע בן לוי, גזרת ענית ואתה מיתרא. תראו איזה נשמה טובה. תראו איזה נשמה טובה. אחד הרבנים, גזרת ענית ולא ירד גשם. ואז יש, כמו שאמרתי, את הנשמה הטובה שאומר הרב, דווקא הוא הרב השני כשגזרת ענית כן ירד גשם, מעניין. מעניין, איך אתה מסביר את זה? איך הרב מסביר את זה? איזה שאלה יפה. אני אומר, כן. הוא כאילו בתמימות שואל, הרב, איך זה יכול להיות? הרי הרב רבי ישוע בן לוי, שהוא גזר תענית, כן ירד גשם, אז למה הרב לא הצליח? אמר לו, הענה, הבר לוואי. מה אתה רוצה ממני? זה אני, זה הוא, כנראה שהוא באמת יותר מוצלח ממני, מה אני יכול לעשות? אמרו לו, דנייתי ונחוון דעתין, ובאו רחמה ואתי מיתרא. לא ברור בדיוק מה הכוונה, אבל מה הכוונה? הוא אומר לו, אולי תקראו לרבי ישוע בן לוי שיבוא לפה, אם אתה רואה שהוא מצליח להוריד גשם, אז שהוא יבוא לפה, למה אתה מתפלל? אתה רואה שאתה לא מצליח. מה, לא ברור מספיק פה על זה, שנייה. אז המרשה מסביר ככה, שוב, הוא גזר תענית, רבי חמא בר חנינא, ולא הצליח. אמרו לו, רבי ישוע בן לוי כן הצליח. אז הוא אומר, כן, בסדר, הוא במדרגה יותר ממני.
בסדר? הבנת? הוא יותר גדול ממני. אז אמרו לו, בסדר, אז אתה צריך גיבוי, אתה צריך יותר כוח. צריך מישהו שיעזור לך. בוא נביא עוד כמה חבר'ה שיכוונו דעתם, אולי הציבור ישברו את הלב שלהם ויבוא, גשם, מהו רחמם ולא אתם יתרא. אמר לו, ניחא לכו שיבוא מטר בשבילנו. אמרו לו, כן. אמר, רקיע, רקיע, כסה פנייך. ועדיין לא נענה. ממש ממש בושות. כן? רקיע, רקיע, כסה פניך בעננים. אמר, כמה עזים פני רקיע, אז הוא גער בהם. הוא געס עליהם, מה? אמרתי משהו. אמרתי משהו ואתם לא מקיימים את זה. טוב, טוב, סליחה. ואז ירד גשם. לוי גזרת ענית ולא אתם מיתרה. אמר לפניו ריבונו של עולם, עלית וישבת במרום ואין אתה משגיח על בניך? מרחם על בניך? אתה מיתרה. אבל מה קרה לאיבי? הוא נהיה צולע. הוא נהנש. למה הוא נהנש? כי הוא הטיח דברים כלפי מעלה. כן, הגמרא מיד שואלת. מה אתה אומר שהוא נהיה צולע? בגלל שהוא דיבר לא בצורה מכובדת מספיק כלפי מעלה. הרי אנחנו יודעים לספר שהסיבה שהוא נהיה צולע מסיבה אחרת. אמר רבי אלעזר, לעולם אני אטיח אדם דברים כלפי מעלה, שהרי אדם גדול יטיח דברים כלפי מעלה, ואיתלה, אומנו לוי, והגרמה לוי, והלוי אח וקידה כמי די רבי ואיתלה. הגמרא מספרת במסכת סוכה של לוי, לפני רבי היו עושים כל מיני פעולות בשביל לשמח אותו. למה צריך לשמח את רבי? כתוב בגמרא, כתוב, הוא היה מצר בצערתם של ישראל, רבי היה נשיא הדור, וכל הצרות שלו על הכתפיים, כל הצרות של אנשים על הכתפיים שלו. לא פשוט, יודעים. רב חיים קניבסקי זצ"ל היה אומר, למה אנשים באים ואומרים לי רק את הדברים הרעים שקורים? כמה אני יכול לסבול? הכל על הכתפיים שלי. אולי פעם שיבואו ויגיד לו, יגידו לי דברים טובים גם? אז היו כאלה שהקפידו להגיד לו אחר כך, הרב, החולה, האישה ילדה, הוא מאוד שמח. אמר, תודה רבה. מה, אתם חושבים שאני קיר? מה, אתם חושבים שאני אבן? מה, אני, כאילו, אני לא מרגיש, לא קשה לי עם כל הדברים שאני שומע? באמת, זה, אי אפשר להבין איך האנשים האלו הגדולים, איך הם מצליחים לעמוד בכל כך הרבה דברים. באמת, פעם רב מוישה פיינשטיין, בארצות הברית, ישב בבהרים, היה זה חופש כזה, וישב שם, ואנשים, היה לו קבלת קהל. ושמעתי אחד מרבותיי, שהוא היה אז בחור, היו באותו מקום, והם הקשיבו מהחלון. הקשיבו מהחלון מהקבלת קהל של רב מוישה פיינשטיין. לא יודע אם זה היה בסדר או לא בסדר, אבל לפחות הם לא הסתכלו, הם רק הקשיבו. אז אמרו, שמענו איך שאנשים באים, הם מספרים כל אחד בתור שלו, את הצרות, צרות צרורות, כל הבעיות שיכולות להיות, זה ככה וזה ככה וזה פה וזה שם. ורב מוישה שומע את כולם ומנחם ומעודד ומברך. ככה במשך שעתיים, אני לא טועה, שעתיים רצוף, אנשים באים קבלת קהל. אחד יוצא אחד נכנס, אחד יוצא אחד נכנס. ואז נגמרה קבלת קהל ואנחנו נכנסנו עכשיו, התלמידים נכנסו. ורב מוישה יושב שם, כן, רב מוישה פיינשטיין, זה גדול הדור, גדול הדור. בארצות הברית, גם בארץ, אם הוא היה בארץ, הוא גם היה גדול הדור. גאון עולם, רב מוישה פיינשטיין, אגרות משה. הוא ישב עם חיוך, רגוע, קיבל אותנו בשמחה. אמרנו לו, הרב, איך אפשר? איך אתה לא שבור ורצוץ? אנחנו יודעים מה הרב שמע עכשיו. אז הוא אומר, לא אמרנו לו שהקשבנו, אבל אמרנו, אנחנו מתארים לעצמנו שהרב שמע עכשיו הרבה צרות של אנשים. אז מה, איך אתה מסוגל להיות רגוע עכשיו? הכל טוב. הוא אמר להם, מי שלא יודע לעשות את ההפרדה הזאת, אסור לו להתעסק עם הציבור. מה? זה מה ש... חייב ללמוד לעשות הפרדה. אתה לא יכול לעשות, אתה לא יכול לעמוד בזה. זאת אומרת, בשעה ששמעתי את הבן אדם, הייתי איתו ב-100%. בכיתי איתו, שמעתי אותו, כאבתי איתו את הכאב. אבל ברגע שזה נגמר, סגרתי את העניין. זהו, אני לא יכול, אני לא לוקח את זה איתי הלאה. אחרת אני אקרוס. אי אפשר. לעשות את ההפרדה. יש כאלה שלא מסוגלים לעשות, אז באמת לא יכולים לעסוק עם הציבור. כי אחר כך הוא כל הזמן חושב, ואוכל את עצמו, והוא כואב לו הלב על כל הצרות האלה. אבל בכל אופן, כן, צריך לדעת את זה. אז אומרת הגמרא, לא, אז לוי, אז רבי היה לו עצבות כזאת, אז היו צריכים לשמח אותו. אז היו עושים כל מיני תעלולים ופעלולים ככה בשביל לשמח אותו. הגמרא מספרת שהיו כאלה שהיו עושים לפניו ככה דברי זה, לוליינות כזאת, עם כוסות של יין, עם סכינים כתוב בגמרא.
ואחד מהם, כן, כוסות של יין. אתה יודע לעשות עם כוסות של יין? כוסות של יין, כן? תחשוב. שלא... אני אוהב לא יודע. מה? האם היום יש מישהו שיודע לעשות את זה? יכול להיות, אם אתה שומר שיווי משקל, כן, זה באמת מעניין. זה כבר באמת מפתיע, כוסות של יין. אבל אחד הפעלים שעשו, זה קידה. מה זה קידה? כשאדם בעצם מתכופף כולו, ונשען, הגמרא אומרת, ונשען על האצבעות. קיצור, משהו שמאוד קשה לעשות אותו, וכל המשקל... על האצבעות? על הרגל, על הרגל. גם על האצבעות וגם על ה... בעצם על עמוד השדרה. הוא לא מחזיק את עצמו בעצם. ומזה הוא נהיה צולע. כן? הכל ישב על איזשהו שריר, איזה משהו, נקרא שם איזה גיד, לא יודע מה, מזה הוא נהיה צולע. אז רגע, זה סתירה. ממה הוא נהיה צולע? ממה הוא נתתלע? התחת דברים כלפי מעלה, או פשוט מתח שריר, כאילו פציעת ספורט, מה אתה? מה התשובה? תשובה נפלאה. מה זאת אומרת גם וגם? תסבירו לי מה זה גם וגם. על זה ש... מה זה גם וגם? כלפי המעלה, כלבוך הוא נתן לו לעשות איזשהו תרכיב, ושעת סכמה, תחת. אז אפשר להגיד את זה בשתי נוסחות. יכול להגיד את זה, אפשר להגיד כמו שאתה אמרת, שבעצם... הוא חטא, היה מגיע לו את הצליעה, עכשיו רק מה? משמיים, גם כשאדם מגיע לעונש, זה לא קורה עכשיו שמגיע איזה מלאך ועושה לו את זה. יש עולם הטבע. אז הכניסו לו לראש לעשות דבר מסוכן. ואז זה קרה. כן? ואחרי זה שאל את עצמו, רגע, למה עשיתי את השטות הזאת? הרי הזהירו אותי לא לעשות כאלה תנועות קיצוניות. המורה לספורט הזהיר אותי, המאמן אמר לי, אל תעשה כאלה דברים. מי הכניס לי לראש? תשמע, הכניסו לו מהשמיים לראש לעשות שטויות. זה אפשרות אחת. יש אפשרות כמו שיוסי אמר. שבעצם היה עליו איזשהו קטרוג, הייתה עליו טענה מהשמיים, וכשהוא נכנס למקום סכנה, אז כאילו כבר לא הייתה עליו שמירה. כן, נכון, הגמרא אומרת שכשאדם עובר על גשר רופף או כאלה מקומות, אז הוא יכול להינזק מחמת זה שאז פתאום פותחים לו את הפנקס, אומרים, רגע, אם מגיע לו בכלל להינצל או לא. רבי חייא בר לוליאני, כן, הגמרא, סתם תדעו, יש את רבי ירמיה, רבי ירמיה, האמורה רבי ירמיה, יש לו הרבה שאלות מעניינות בשס. כל מיני ספקות מעניינים, מה הדין? רגל אחת פה, רגל אחת שמה. הגמרא מספרת, בעצם הוא היה תלמיד של רב זרע. הוא היה תלמיד של רב זרע, והגמרא אומרת, עד כאן הביאו לידי גיחוך ולא גיחך. רב זרע גם היה לו מרה שחורה. ככה מסופר. רב זרע גם היה נוטה בטבעו, נוטה לעצבות. ורבי ירמיה כל מיני ניסה לשמח אותו, וכל מיני שאלות מעניינות. אבל הגמרא אומרת, הוא לא הצליח, זה לא הצליח להצחיק. אז כן, יש כזה דבר. יש אנשים שיש להם נטייה טבעית, זה לא בגלל שמשהו לא בסדר. פשוט יש לו נטייה נפשית קצת לעצבות. רבי חייא בר לוליאני, שמעינו להנני דקאמרי ניתו ונתבו מאיה בהמון ומואב. הרי מאיפה העננים מגיעים? לא, הפוך. מאיפה העננים מגיעים? מאיזה צד? לא. מאיפה העננים עולים? מהים, מהמערב, נכון? הם מגיעים מהמערב. עכשיו, הוא רואה עננים עולים מהים, הוא עומד ככה בארץ ישראל, רואה עננים עולים מהים, והוא שומע אותם שמדברים אחד עם השני, כן? אומרים, בוא נוריד מים, והמון ומואב, שם בירדן. כן. אמר לפניו, ריבונו של עולם, עכשיו, מה הכוונה שהוא שמע אותם? זה לא, לא חייב להסביר שהוא שמע אותם מדברים. הוא ראה שהתנועה שלהם היא לשם. ופה אין גשם, רק שם הולך להיות גשם, מה זה? אמר לפניו, ריבונו של עולם, כשנתת תורה לעמך ישראל, חיזרת על כל אומות העולם ולא קיבלוה. ועכשיו אתה נותן להם מטר? מה, זה לא פייר? זה לא פייר. במתן תורה, אנחנו קפצנו ואנחנו קיבלנו את התורה, והם לא רצו לקבל את התורה. כן? ואילו עכשיו, הם מקבלים את הגשם, אנחנו לא? שדו אחה. שדיו הדוכתיו, באמת זה עזר. אז העננים מיד הורידו גשם על המקום ולא חיכו להמון ומואב. מאוד מעניין. הוא יכול בגילה בשתי מילים לשנות את זה. כן, אתה רואה? כן, יש כוח לצדיק להתפלל. הוא התפלל, הוא עורר רחמים, כן. דרש רבי חייא בר לוליאני, אנחנו בקפה עמוד א', ממש בסוף העמוד. דרש רבי חייא בר לוליאני, כך השם, בר לוליאני. מה היא דכתיב? צדיק לוליאן, כן, בר לוליאני.
מה ידכתיב? צדיק התמר יפרח. כארז בלבנון יסגה. אם נאמר תמר, למה נאמר ארז? ואם נאמר ארז, למה נאמר תמר? למה צריכים להמשיל את הצדיק גם לארז וגם לתמר? או ארז, מספיק ארז, או מספיק תמר. אילו נאמר תמר ולא נאמר ארז, הייתי אומר, מה תמר? הפכנו דף. אין גזו מחליף. אף צדיק חס וחלילה, אין גזו מחליף. התמר, אין לו הסתעפויות, כן? אם חותכים אותו, אם קורטים אותו, גמרנו. הוא לא יצמח עוד פעם. גמרנו, הלך. אז אם הצדיק חס וחלילה גם קורטים אותו, דיינו, אם הוא נפטר, אז כביכול הוא לא יקום מתחת המתים? לא ככה. הגזע שלו מחליף. כמו עם ישראל. עם ישראל כל הזמן קורטים אותו פה, הוא צומח משם. קורטים אותו משם, הוא צומח מפה. אי אפשר, אי אפשר לחסל את עם ישראל. זה כמו אותם צמחים, שאי אפשר, אי אפשר לזה. כל פעם חותכים אותם, הם צומחים. חותכים אותם, צומחים. לכך נאמר ארז, לכן נאמר ארז, שזה מה אומר הארז? שיש לו את התכונה הזאת, שאף על פי שקורטים אותו, הוא צומח מחדש. ואילו נאמר ארז ולא נאמר תמר, הייתי אומר, מה ארז? אינו עושה פירות. אף צדיק חס וחליל אינו עושה פירות. מה זה פירות? פירות, רש"י אומר, זה השכר. כך נאמר, תמר. אז כל אחד מהעצים הללו יש לו איזשהו מאפיין מיוחד. המאפיין שאנחנו רוצים לקחת מהארז זה כוח ההתחדשות. כוח ההתחדשות. קרתו, אז הוא מתחדש עוד פעם. ואילו המאפיין של התמר זה עשיית הפירות. שואלת הגמרא, וארז גזו מחליף? מה, באמת לארז, אנחנו בקפה עמוד ב', באמת הארז יש לו את התכונה הזאת שהוא יכול לצמח מחדש? והרי, והתניה, הלוקח אילן מחברו לקוץ, מגביאו מן הקרקע טפח וקוצץ. בסדן השקמה, שני טפחים. בבתולת השקמה, שלושה טפחים. בקנים ובגפנים, מן הפקק ולמעלה. בדקלים ובארזים, חופר למטה ומשריש, לפי שאין גזו מחליף. מה היה פה? יש לבן אדם עץ. בא שכן, אדם שהוא סוחר בעצים, הוא אומר, אני רוצה לקנות ממך את העץ, בשביל לייצר מזה עצים, עצי עסקה, עצי רהיטים. אבל אין בעיה, אתה יכול לקנות ממני את העץ, אבל אני רוצה שיישאר הפוטנציאל הצמיחה. אל תכרות אותו יותר מדי צמוד לאדמה באופן כזה שהוא כבר לא יצמח לי, אני רוצה שהוא יצמח. אז יש כללים, כל עץ צריך לדעת איפה לחתוך אותו שלא ימות מזה. אז ככה, זה, סדן השקמה, שני טפחים, כל אחד יש לו את המקום שיבטיח את גידולו המחודש. מה מעניין אותנו בתוך הברייתא הזאת? שכתוב שארזים לא צומח בכלל. ברגע שחתכת גמרנו. ברגע שחתכת גמרנו. זאת אומרת הגמרא? אך במעסקיה בשאר מיני ארזים. יש כמה זנים של ארזים. דאמר הרב ברבונה, 10 מיני ארזים הם, שנאמר אתן במדבר ארז, שיטה והדס. יש 10 מיני ארזים. חלק מהזנים של הארז לא צומח מחדש, וחלק כן צומח מחדש. יפה מאוד. כן, מה עדיף להיות? קנה או ארז? אז הגמרא למעלה דיברה. ארז, אם אתה מול רוב הרוחות, אותו. נכון? מול רוב הרוחות הוא עומד בעוצמה. אבל ברגע שתגיע הרוח, אותה רוח שמגיע פעם ב-50 שנה, הופכת אותו ונגמר. הוא יוצא מהאדמה עם השורשים, ואין לו סיכוי יותר. הוא חזק. הוא ראש בראש עם הרוח. אבל אם היחסי הכוחות הם לטובת הרוח, גמרנו. לעומת זאת, הקנה, תמיד הוא מוריד את הראש. כל רוח שמגיע, הוא מתכופף. נו, אז אם תגור רוח מאוד מאוד חזקה, אז מה יקרה? מה יקרה? אז הוא גם מתכופף. לכן הגמרא אומרת במסכת סוטה, למדנו את זה, שבעצם הבעל גאווה נשבר. ככה הגמרא אומרת, שהבעל גאווה נשבר מהר. הרבה פעמים רואים אנשים שהם בעלי גאווה, הם נשברים מאוד. למה? כי כשאדם הוא בעל גאווה, כאילו הוא חזק, אבל בעצם, אם משהו שובר אותו, אז הוא באמת נשבר. כלומר, למשל, אם אדם הוא בעל גאווה והוא לא מצליח במשהו, למה הוא נשבר מזה? כי זה סותר את ההנחות היסוד שלו. עד היום
הוא היה בטוח שהוא מצליח, ושמי יכול עליו, ושהוא הולך עד הסוף, והכל מצליח לו. כשהוא לא מצליח, זה סותר את הקונספציה שהיה לו עד היום. ואז הוא לא יכול להמשיך, כי משהו פה נשבר. אדם שהוא ענב, הוא בעצם אומר, אני יכול לטעות. אני יכול לטעות, אז מה, אז טעיתי, אז מה? למה מלכתחילה חשבתי שאני לא יכול לטעות? לא מלכתחילה ידעתי שאני יכול לטעות. הוא לא מופתע משום דבר. אי אפשר לשבור אותו. כי מה תגיד? הנה, אתה רואה שלא הצלחת? אתה רואה? תתייאש. מה זה אתה רואה? אני ידעתי שאני יכול שאני לא מצליח. לא מפתיע אותי. תנו רבנן, אנחנו בקפה עמוד ב', תנו רבנן, מעשה ברבי אליעזר, שגזר 13 תעניות על הציבור, ולא ירדו גשמים. איי, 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 איי. שום דבר לא עזר. באחרונה התחילו הציבור לצאת, זהו. התענית האחרונה, כולם היו בבית כנסת כל היום, התפללו השמיים זקים, שום דבר. אין אופק, אין ענן אחד באופק. אז כשהתחילו לצאת מהבית כנסת, הוא אומר להם, חבר'ה, שנייה, יש לי שאלה לשאול אתכם. תיקנתם קברים לעצמכם? זהו, כבר הכל מסודר, קברים, שיהיה כל אחד במקום, שלא יהיה פה בעיות, סכסוכי שכנים, כל אחד יש לו קבר, רק שיהיה ברור. וזה זעזע אותם. כמובן, זה זעזע אותם. גאו כל העם בבחייה וירדו גשמים. תראו איזה יופי. היה חסר משהו קטן. הם חשבו, 13 תעניות שלנו הלכו לבטלה. לא יצא מזה שום דבר. מה? נכון, אבל הכל זה היה כתוצאה מה-13. אתה צודק, אבל הכל זה היה שלב נוסף מה-13, כן. גאו כל העם בבחייה. את הבכי הזה היה צריך, זה מה שהיה חסר, הבכי הזה. וירדו גשמים. שוב מעשה ברבי אליעזר שירד לפני התיבה. איך ירמיהו אמר, איך ירמיהו אמר לגולי בבל? הוא אמר להם, עכשיו אתם בוכים. אם הייתם בוכים בציון, לא הייתם מגיעים לפה. עכשיו אתה בוכה, כן. גאו כולם בבכייה. כן. כן, היה את הסיפור. גם סיפור ידוע. על אותם יהודים, היהודים תמיד יודעים להבריח דברים. כן. עכשיו, הגויים לא נתנו להם לצאת מחוץ לגבול, אבל לצורך קבורת המתים הם נתנו להם. ואז היהודים החליטו, בואו ננצל את העובדה. לקחו ארונות, מילאו אותם בזהב וכל מיני סחורות, והיו עושים הלוויות. יוישה וסייסר, קיצור, הולכים ומגיעים לשם, מכניסים את זה בתוך האדמה, ואז בלילה מגיעים היהודים מהצד השני ולוקחים את הארון, וככה היו מבריחים סחורה. ופעם אחת באה ביקורת של המדינה, רואים שעושים הלוויה וכולם שמחים, כולם צוחקים. אמרו, מה, איפה הבכיות? תפתחו מהר את הארון. אמרו, כבוד המת, מה פתאום, כמו שזה רבי יוחנן בן זכאי, כן? אמרו, מה? יאמרו, רבם דקרו, תפתחו מהר עכשיו, או שאתם פותחים או שאנחנו הורגים אתכם על המקום. קיצור, פתחו, והיה שם הרבה בר מינן, היה שם באמת, באמת בר מינן. מצאו שם סחורות וזה, ואז כולם התחילו לבכות. אמר להם השוטר, אם הייתם בוכים 5 דקות קודם, לא הייתם במקום הזה. עכשיו נזכרתם לבכות, אתם עושים הלוויה, לפחות תבכו. אז אומרת הגמרא, תנו רבנן. עד מתי יהיו הגשמים יורדים והציבור פוסקים מתעניתם? הרי לפעמים זה מתעתע. הוא מתפעלים על הגשמים, יורד קצת גשם, בסדר, אבל זה לא זה, זה לא מספיק. איך נדע כמה צריך לרדת גשם כדי שנוכל להגיד, זהו, מבטלים כבר את התעניות. כמה זה, אומרת הגמרא, כי אם לא ברך המחרשה. מה זה ברך המחרשה? המחרשה הרי נכנסת לתוך האדמה, איזה עומק מסוים, כן? יש איזשהו כלי, התלם, קיצור, מה שאומר, שיראו המים בתלם מחרשתו. כשאתה חורש, אם המים חלחלו באדמה עד העומק הזה של המחרשה, וגם שם יש רטיבות, הסימן שאנחנו כבר, בעיית המים נפטרה להשנה, וכבר אפשר להפסיק להתפלל. דיבר רבי מאיר וחכמים אומרים, בחרב הטפח, בבינונית, טפחיים, בעבודה, 3 טפחים. כלומר, אדמה חרבה, כן, קשה לה לספוג מים. קשה לה לספוג מים כי היא כבר התקשתה. ונהיה כזה קשיח. מאוד קשה, המים נשטפים.
אז אם זה הצליח לחלחל טפח באדמה חריבה, כנראה שירד הרבה גשם. כי עד שזה פיצח שם את האדמה החריבה, לקח זמן. עבוד, כן, עכשיו, בינונית זה שני טפחים. עבודה, מה זה עבודה? שדה חרושה. שדה חרושה זה לא חוכמה שנכנס גשם. זה תחוח, זה אדמה תחוחה. לכן שם, כדי שנוכל לדעת שירד מספיק גשם, צריכים להעמיק שלושה טפחים, ורק שם, אם אנחנו מוצאים מים, אז באמת סימן שירד מספיק גשם. תניא רבי שמעון בן אלעזר אומר, אין לך טפח מלמעלה, שאין תהום, יוצא לקראתו שלושה טפחים מלמטה. שואלת הגמרא, ותניא הטפחיים, וקש כאן בעבודה, כאן בשנה עבודה. יפה מאוד. אמר רבי אלעזר, כשמנסחים את המים בחג, בסוכות, תהום אומר לחברו, אבא מימיך. התהום אומר לחבר שלו, תביע, תשפיע את המים שלך לתהום. כל שני רעים אני שומע, שנאמר תהום אל תהום קורא לכל צינוריך. מי זה השני הרעים? אומר שניסוך המים וניסוך היין. ניסוך המים, מה זה עושה? מה עושה ניסוך המים? כן, מה זה גורם? זה גורם למים. כן, הגמרא אומרת במסכת ראש השנה, מפני מאמר הקדוש ברוך הוא, נסחו לפני מים בחג, כדי שאברך לכם את הגשמים. מה הפשט בזה רק שנייה? אז רש"י שמסביר, יש כלל גדול. כל דבר בעולם שהיו מקריבים ממנו קורבן, אותו מין היה מתברך. ברגע שאתה מקריב מהצומח, הצומח מתברך. אתה מקריב מהחי, החי מתברך. אתה מקריב מהמים, המים מתברכים. יוצא שבעצם הקורבן היחיד שהוא קורבן מים, זה קורבן שיש לנו בניסוך המים. דבר מאוד מעניין. ניסוך מים. מי סוכות מתחיל להתפעל על המים? כן. הושענא רבה. אומרת הגמרא, אז התהום, למה התהום קשור פה? כי לאן המים הלכו בניסוך המים? לאן הם הלכו? הם הלכו לתהום. אז התהום, הוא מקבל את המים, ופתאום הוא אומר, וואו, בואו נתחיל להשפיע. גם בתהום יש מים, הם מתערבבים עם המים. אמר רבא, לדידי חזלי היי רידיה, דמי לאיגלה או פרסה ספטה, וקיימה בין תהום התתאי לתהום העילה. לתהום העילה אמר לו, חשור ממך. ולתהום תתא, אמר לו, אבא ממך, שנאמר, ניצנים נראו בארץ. יש פה איזה קטע כמובן מאוד היסטורי, על פי הקבלה. אומר רבא, אני ראיתי את המלאך, את המלאך שאחראי על הגשמים. קוראים לו רידיה, הוא נראה כמו עגל. והוא עומד בין הארץ לרקיע, והוא אחראי לדאוג לגשמים. למה כמו שור? למה הוא נראה כמו שור? כנראה בגלל שעבודת השדה נעשית על ידי שברים. החרישה והזריעה נעשית על ידי שברים, אז כנראה לכן השור, לכן המלאך הזה נראה כמו שור. מעניין, המרשה אומר שזה בגלל מה המזל של חודש אייר? מזל שור. אייר זה החודש שנגמרים הגשמים. אז לכן, ההוא שנמצא בסוף עונת הגשמים זה המזל שור. הרב הגיע? הלאה. מה קורה? היו מטענים על הגשמים, והנה ברוך השם, מן השמיים שמעו את תפילתם, והתחיל לרדת גשם. אז מפסיקים או לא? מפסיקים לצום או שלא? אז המשנה אומרת, המשנה אומרת לאל, נכון? המשנה אומרת, תלוי מתי ירד. קודם הנצח חמה, לא ישלימו. לאחר הנצח חמה, ישלימו. רבי אלעזר אומר, רבי אלעזר אומר, קודם חצות ישלימו, לאחר חצות ישלימו. אומרת הגמרא, תנו רבנן, בוא נראה. היו מטענים וירדו להם גשמים, קודם הנצח חמה לא ישלימו, לאחר הנצח חמה ישלימו, דברי רבי מאיר. רבי יהודה אומר, קודם חצות לא ישלימו, לאחר חצות ישלימו. רבי יוסי אומר, קודם תת שעות לא ישלימו, לאחר תת שעות ישלימו, שכן מצינו באחאב מלך ישראל, שהתענה מתשע שעות ולמעלה, שנאמר, הראית כי נכנע אחאב. כן, הראית כי נכנע אחאב, ושם כתוב שזה היה מזמן המנחה. כן. ממילא אנחנו מבינים שזה היה, שזה היה בשעת המנחה. רבי יהודה נשיא הגזר תענית וירדו להם גשמים לאחר הנצח חמה.
סבר להשלומינו, אמר לו רבי עמי, קודם חצות אחר חצות שנים. שמואל הקטן, גזר תענית וירדו להם גשמים קודם לנצח חמה. כי סבורים העם לומר שבחו של ציבור. כן? ירד להם גשם לפני הנצח חמה. חשבו הציבור, איך אומרים, זה אותו קרה. אמר להם, ממשול לכם משל, אמר דבר דומה, לעבד שמבקש פרס מרבו. אמר להם, תנו לו ואל לשמע קולו. הרי צריך להבין שלפעמים הקדוש ברוך הוא עוצר את הגשמים כי הוא רוצה לשמוע את עם ישראל. עכשיו פה כבר קבעו תענית, התפיסו מודעות, כולם באו עם סליחות לבית כנסת. ברגע האחרון, קבלו ביטול. ביטול, ירד גשם. אז אפשר לראות את זה, אפשר לראות את זה בצורה חיובית, אפשר לראות את זה בצורה פחות. הצורה החיובית זה, טוב, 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 תרם יקראו ואני אענה. אמר לשמואל הקטן, זה לא חייב להיות, יכול להיות שדווקא הקדוש ברוך הוא לא רוצה לשמוע אותנו. אז אכן אומר, עזוב, אני לא... קבלו, לא רוצה אותך. טוב, באמת, שמואל הקטן, אבל זה פעם, היום צריכים, היום אסור לדבר לאנשים ככה. זה בזמן, זה פעם, היום צריך לדבר לאנשים רק טובות. אתם אהובים ורצויים, רק ככה לדבר לאנשים. הרגע שאתה אומר לאנשים, זה לא הולך ככה, אנשים צריכים לשמוע רק טובות היום. זה כבר אמר רב חיים מוולוז'ין. רב חיים מוולוז'ין כבר לפני 200 שנה, 250 שנה אמר, היום רק טובות נשמעים, רק דיבורים טובים. לא בגלל שאנחנו יותר טובים, אנחנו יותר חלשים. יישר כוח.